ברוכים הבאים לקורס הצבת והשגת יעדים. שמי אירן שטרן ואני מנטור עסקי ומחבר הספר רב המכר להגשים. ראשית, אני רוצה לברך ולהוקיר אתכם על כך שבחרתם בקורס הזה. אני יודע מניסיוני הרב עד כמה הידע הזה חשוב לכל תחום בחיים שלנו. בין אם זה בתחומי העסק או הקריירה, בחיים האישיים והפרטיים או במערכות היחסים שלנו. יעדים נותנים לנו כיוון בחיים, וללא כיוון בחיים אנשים מוצאים את עצמם נעים ממקום למקום. בלי באמת להגיע או להשיג את מה שהם רוצים. במהלך הקורס אנחנו נדבר על כמה נושאים מאוד חשובים. למשל, כיצד להתחמק ממלכודת הנוחות שמשתקת אותנו. לכולנו יש מלכודת אחת, מלכודת נוחות כזו, שבגללה אנו נשארים באותו המקום שבו אנו נמצאים, ולא מתקדמים לאן שאנו באמת רוצים להתקדם. אנחנו נדבר גם... איך אנחנו בוחרים ומגדירים את היעדים שנכונים לנו? אנחנו נעבור על תהליך היצירה, שזהו התהליך החשוב ביותר. באמצעותו אנחנו גורמים ליעדים שלנו להתממש בעולם המעשי. אפשר לדבר על השגת יעדים מכל מיני כיוונים שונים, ויש גם הרבה גישות שונות בנוגע ליעדים. הרבה אנשים שאני פוגש ומדבר איתם על יעדים אומרים לי, אבל מה כבר יש לך לחדש על יעדים? אני יודע איך להציב יעדים. וזה נכון, לכאורה כולנו יודעים איך להציב לעצמנו יעדים. אבל הנה משהו מעניין שגיליתי. כאשר אני שואל את האנשים הללו, האם אתם גם משיגים את היעדים שאתם מציבים לעצמכם? אז התשובה שלהם קצת פחות נחרצת. לרוב התשובה היא לא. הם לא משיגים את היעדים שהם מציבים לעצמם. וכאן לטעמי טמון אחד הסודות הגדולים של השגת יעדים, באופן שבו אנו מציבים אותם מלכתחילה. וזה יהיה אחד הנושאים המשמעותיים שתלמדו בקורס החשוב הזה. אני גם אתן לכם כלים לדעת איך לבחור ולהציב את היעדים הנכונים עבורכם. איך לנסח אותם בצורה נכונה ואפקטיבית עבור תת המודע שלכם, שהוא אחד הכוחות המשמעותיים ביותר שיעזרו לכם להשיג את היעדים שלכם. אני אחשוף בפניכם גם את מנגנון ההצלחה האוטומטי. זהו מנגנון שנמצא אצל כל אחד מאיתנו. מרבית האנשים אבל פשוט אינם יודעים על קיומו, ולכן הם גם לא משתמשים בו. ובסיום, אני אתן לכם גם מספר כלים מאוד אפקטיביים ומעשיים למימוש והשגת היעדים שלכם. אני רוצה לספר לכם שכל חיי הייתי אדם שמציב יעדים ומשיג יעדים. גם כשהייתי נער וגם במסגרת הקריירה המצליחה שלי בחברת אינטל, לפני שעזבתי ועברתי לעולם העסקים. אבל רק כשנחשפתי לסוג הידע שאותו אחשוף בפניכם בקורס הזה, ולידע שבו אני עוסק בו היום, בחיים שלי, הבנתי שלא הבנתי הרבה לפני כן לגבי הצבת והשגת יעדים. לא ידעתי שאפשר להשיג את היעדים שאנחנו רוצים בצורה הרבה יותר פשוטה, טבעית והרמונית, מהאופן שבו הייתי משיג יעדים בעבר. לרוב אנשים חושבים שהם צריכים להפעיל כוח ומאמץ כדי להשיג את היעדים שלהם. אבל מי שיפעל על פי העקרונות והחוקים שנדבר עליהם בקורס הזה, יגלה שלא נדרש כוח, אלא פשוט צריך לעבוד בהרמוניה עם החוקים הללו. אז אנחנו כבר מתחילים. אתם מוכנים?